בוקר טוב בנות, שמחה שהצטרפתם אלינו. אנחנו נעשה סשן של תרגילים יחד עם גומיה. אומנם המוזיקה רגועה, אבל הטוסיק הולך להצטרף. בואו ניקח את הגומיה, נקשור אותה על הירכיים, ככה, קשר נדיב וכפול. אנחנו שוכבים על צד אחד, העמק על המזרון, נרחיק כתפיים מאוזניים, רגל עולה ויורדת 8, 7, עולה יורדת 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, אחת נשארנו למעלה ורק הרמנו, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, פתחנו בערך לתקרשנו, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, נשארנו פתוח ורק תנים 8, 7, לקוות, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אנחנו עולים למעלה לפלנק. מי שקשה לו לא חייב, מאשרות את הרגל, מרימות את היד ומרימות, 8, מרימות 7, טוסיק פנימה 6, 5, עוד 4, 3, 2, אחת נשאר עם רגל ורק הברגות פנימה החוצה. פעם בערך לתקרה ופעם בערך לרצפה, 8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, ולשחרר. עברנו לצד השני. בואו נעשה את זה ישר לצד שני, שלא נתבלבל לנו בצדדים. האמה מונחת, בדיוק הרגל עולה, יורדת כפופות, רגל מקבילה לרגל, 7, עוד 6, הרמנו, 5, 4, 3, 2, 1, קצת קטנים למעלה, 8, עוד 7, 6, תדאגו שהחזה יהיה פתוח, שהכתף תהיה רחוקה מהאוזן, עוד 3, 2, 1, בערך נפתחת 8, 7, נפתחת מסגרת 6, 5, 4, 3, 2, 1 בקטנים, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. עלינו לפלנק צידי, רגל מתיישרת, יד לתקרה, הרמנו 8, 7, 6 גבוה, 5, גבוה, 4, 3, 2, 1 נשארנו והברגנו. פנימה החוצה מהברך, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, שחררנו. אנחנו עוברים לשכיבה על הגב. שכיבה על הגב. רגליים לתקרה. גומיה בקרסול, ידיים מאחורי הראש. עלייה פתיחה 8. עלייה פתיחה 7, אנחנו מסתבכים. עלייה פתיחה 6. עלייה פתיחה 5. עלייה פתיחה 4. פתיחה 3. 2. 1 נשאר למעלה, נפתח את הרגליים. רק פתיחות. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. רק רגליים. 2. 1. יד ימין מתנתקת לקצות אצבעות רגל שמאל. עלינו פתחנו. 8. 7. עלינו פתחנו 6. עלינו פתחנו 5. מעבירה את הפרסומות של המוזיקה, מצטערת. עוד 4. עלינו פתחנו 3. עלינו פתחנו עוד 2. עלינו פתחנו 1. נשארנו למעלה. שתי ידיים שמאלה. עוד נעלה 5. נפתח, נפתח, נפתח 4. עוד לפתוח 3. 2. 1. שחררנו לרגע. נניע מצד לצד. נאשר שוב רגליים התקרה, ידיים, רגליים ארוכות. עלינו פתחנו. מי שמרגישה כאבים בגב, שתתפוס מעט הרגליים. מי שמרגישה כאבים בברכיים, הייתי ממליצה לבלי גומיה. עוד 5, 4, 3, 2, 1. נשארנו למעלה, רק פתחנו. 10, 9, רגליים חזקות, 8,
7, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, יד שמאל מתיישרת ורק עלינו. 8, 7, מיני פילאטיס, יאללה, 6, 5, 4, עוד 3, 2, 1 נשאר יד שנייה, עוד נפתח, לא לזוז, נעלה, נפתח, עוד טיפה, לא לזוז, 5, עוד להתרומם לפתוח, 4, 3, 2, 1, שחררנו, מצד וצד, 5, עוד 4, 3, 2, 1, אנחנו עוברים לעמידת 6, עמידת 6, כפות ידיים מתחת לכתפיים, נניח את הגומיה מתחת למפרק ברך ימין, ידיים מתחת לכתפיים ורגל שמאל תהיה ישרה וארוכה. אוקיי? הגומיה מתחת למפרק הברך. יאללה. רגל שמאל תעלה ותרד שמאל. תעלה ותרד 7. עוד 6. עלינו ירדנו 5. עוד 4. 3. 2. 1 למעלה ורק עלינו. 8. 7. 6. 5. 4 עלינו 3. 2 עלינו 1. יד ימין מתנתקת. יד נגדית. לא זזנו. 5. 4. 3. 2. 1 הרמנו יד רגל שנייה. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1 הורדנו את היד, הורדנו את הרגל, נעצנו אצבעות רגל שמאל, ימין גם כן, אנחנו בתוך הפלנק, לא זזנו. 8. בטן אסופה, צוואר ארוך 7. 6. 5. 4. 3. 2. הפלנו עקבים שמאלה, ואת יד ימין הרמנו ימינה, אל התקרה לא זזנו. 5. לא זזנו. 4. 3. 2. 1 סגרנו, הנחנו ברכיים, לקחנו ישבנים אל העקבים ומתחנו. עכשיו הכל לצד שני. ברך שמאל תדרך על הגומיה, פשוט להניח את המפרק, לא חייב למי שקשה בברכיים. ידיים, רגל ימין, עולה יורדת ימין. 7. 6. פשוט הדריכה עם הברך הנגדית יוצרת התנגדות. עוד 4. 3. 2. 1 וקטנים. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. יד שמאל מתנתקת. 5 שניות. 5. טבור אסוף, אגן ממורכז. 4. 3. 2. וביחד עם הרגל יד. 8. 7. 6. הרמנו 5. 4. 3. 2. 1. נשאר. הורדנו את היד, הורדנו את הרגל. נעצנו אצבעות, ואנחנו בתוך הפלנק. עם הפלנק נעשה פלקס פוינט 8. עוד 7. לא קדימה ואחורה, לא למטה ולמעלה. 6. 5. 4. 3. 2. 1. ונשחרר. יש גן עקבים. נכון. בואו. ניכנס שוב אל הפלנק. טבור אסוף. עקבים עכשיו יתלו לצד השני לימין. יד אל התקרה, אני אעשה את זה לצד שני. כאן נשאר פה 5. עוד 4. עוד 3. 2. חזרנו אל המרכז. הנחנו את הברכיים ונעשה 8 פוש-אפ. פוש עד 8. החזה מנשק את הרצפה. 7. חזה נותן נשיקה לרצפה. 6. 5. מצוין. 4. 3. 2. 1. ולשחרר. יש לנו עקבים, ידיים לפנים, נפתח טיפה בין הברכיים, נעלי המצד לכאן. זהו בנות, מקווה שנהנתם. אתם יכולות אחרי הסרטון הזה לעשות את הסשן מתיחות שלנו. מקווה לראות אתכם בקרוב.